כן, כנס שעוסק בערים מעורבות. מה זה ערים מעורבות? מיד נלמד, אבל בדרך כלל מביא את הדוגמה של ירושלים. יש בה כ-60% יהודים, כ-40% ערבים, יש גם אחרים. אנחנו, ירושלים איננה העיר היחידה, שיש בה אוכלוסיות שונות ולעיתים מתחככות ונאבקות ביניהם על ההגמוניה, על המרחב. יש גם ערים אחרות. פרופסור דניאל מונטרסקו, נשמע כאילו הוא בא במקום רחוק, הוא בא בבודפשט, והוא שם הוא פרופסור ישראלי שמלמד באוניברסיטה המרכז אירופית, בבודפשט. זה האוניברסיטה שמאמן ג'ורג' סורוס, נדמה לי היהודי האמריקאי. אתה אנתרופולוג עירוני בתחום המחקר שלך. טוב, מה ירושלים בהקשר הזה של ערים מעורבות אחרות, או באנלוגיה אליהן? קודם כל, ירושלים היא לא עיר מעורבת, היא שייכת לקבוצה של ערים שהן בעצם ערים חצויות, כמו בלפסט בשעתו, כמו סרייבו היום, ערים שאפילו לא מבקשות ליצור איזושהי אחדות אזרחית, או איזושהי תודעה משותפת לתושביה, הוכחה היא שהתושבים הפלסטינים בירושלים הם לא אזרחים אלא תושבי קבע, והם צריכים להיאבק על המקום, על המרחב ועל הזכות שלהם להיות במקום. ואתה אומר יש עוד ערים בדומה לזה כמו? אנחנו יכולים לדבר מבחינה היסטורית על ערים אחרות, למשל היום אין ערים בדומה לזו. היום סרייבו היום היא בעצם עיר חצויה בין הרפובליקה לפדרציה, ויש תנועה בין שני החלקים? יש תנועה בין החלקים, אבל החלקים הם כעיקרון מוגדרים גם מרחבית ופוליטית. בירושלים העיר היא, לכן אני קראתי להרצאה שלי עיר שסועה לה יחדיו, כי זו עיר שמבקשת ליצור אשליה של אחדות, אבל למעשה היא מפורקת מבפנים. יש עוד דברים כאלה גם בארץ. אמנם היחס בין האוכלוסיות הוא שונה, בחיפה, אפילו בתל אביב יפו, ברמלה, בלוד, יש עוד ערים כאלה. מה ההבדל? ההבדל הוא שמבין, גם ערים מעורבות, עיר מעורבת היא בעצם עיר שאפשר להפיין אותה בכמה רמות. הרמה הראשונה היא פשוט דמוגרפית, עיר שאין בה רוב אתני מאחד וברור, ויש מיעוט שהוא חלק מהגדרת העיר. הרמה השנייה היא כבר רמה שעוסקת בתרבות ובהיסטוריה ובזיכרון קיבוצי. עיר שכבר הזיכרון הקיבוצי הוא חלק מהחיים במקום, כמו למשל יפו. אי אפשר להפריד בין יפו לבין ההיסטוריה המוקדמת של תל אביב, כי תל אביב היא בעצם תוצר לוואי של יפו, שלאחר מכן בא וכבש את, במין יחסים מדיפליים, את ההורה, ואי אפשר להפריד בין יפו לבין השיח הפלסטיני, לבין העובדה שיפו הייתה קלת הים, מרכז קוסמופוליטי, תעשייתי וכלכלי פלסטיני חשוב. הדברים האלה שזורים וקיימים עד היום בעיר. מי שקובע את הכללים, את כללי המרחב, את השליטה במרחב, זה הרוב ההגמוני, בדרך כלל. לעתים יש מקרים אחרים שדווקא המיעוט הוא שקובע שהוא עשיר וחזק ברשותו הכוח את מהלכיו. אבל בדרך כלל החלק ההגמוני הוא הרוב. מה קורה לחלק האחר? הוא תמיד העני יותר, המוגבל יותר בתנועותיו, התחום בתוך איזה חומה, גטו, או בטח כלל קוראים לזה גטו, מונח איטלקי במקור, אבל יהודי, אבל זה בינלאומי היום, גטו, נכון? שאלת הגטו זה באמת אחת השאלות המעניינות בהיסטוריה של העירוניות הישראלית, כיצד הגיע מושג הגטו מאירופה, מן הגטאות באירופה אל שכונות כמו ברמלה. ברמלה יש שכונה שנקראת הגטו, באופן בנאלי ולא בעייתי מבחינה פוליטית לחלוטין, והיה שם אפילו, הייתה שם מאפייה שעד לאחרונה פעלה וקראו לה בגטו. תגיד, אבל תושבי הגטו רואים במונח הזה מונח נגטיבי, שלילי, או שזה הגדרה שכונה? יש שכונה יפה נוף, ויש שכונת מעלה משהו, ויש גם גטו. בערים מעורבות, וגם במושג הגטו, עומדת אלימות יסודית.
מושג הגטו וגם ההיסטוריה של הגטו, גם בגרסה האירופאית של הגטו, כפי שאמרת, החל שהתחיל בוונציה, וגם בגרסה הצפון אפריקאית, המלח, כן. וגם בגרסה הצפון אמריקאית, כן, הגטו השחור. הגטו של הרלם, נגיד. הם כולם אלמנטים, הם כולם הסדרים מרחביים שמושתתים על אלימות חיצונית, על כפייה. בערים מעורבות... הם גם משדרים אלימות כלפי חוץ. הם גם משדרים אלימות... זה המקום שאליו אדם הגון לא נכנס. נכון. זה במידה רבה היום של המזרחית. יש אזורים שיהודי לא ייכנס אליהם, כי מצפה לו שם סכין. זה לא תמיד נכון. נכון היה היסטורי תמיד, וזה גם לא נכון היום תמיד. והשאלה מי בעצם גרם להגדרה, לסימון של מרחבים מסוימים כמרחבים מסוכנים. וכאן אנחנו חוזרים לקשר שבין העיר, למדינה. הקשר שבין העיר למדינה הוא לא קשר פשוט, ולעיר יש כוח לעמעם או לטשטש את ההגמוניה, כפי שקראת לה, את ההגמוניה של הסדר הלאומי. ביפו הדבר הזה קרה היסטורית, וקורה גם היום למרות מה ש... האם עיר כזאת יכולה לשמש גם מודל לתקווה? לחלוטין. אני יודע, מזכירים תמיד בספרות את אלכסנדריה בין שתי מלחמות העולם. שבחרו איטלקים, יהודים, יוונים, כמובן גם ערבים, ושימשו בה שש שפות אולי במעורב. והייתה שם קוואפיס המשורר היווני, חי שם כמובן. ויופי של מקום, ככה זה, אפילו בזיכרונות של יהודים אלכסנדרונים, זה נראה מקום נפלא. כמובן שהנוסטלגיה זה לא מה שהיה פעם, אבל בכל זאת שאנחנו מסתכלים מבחינה סוציולוגית ומבחינה היסטורית, ומנסים לענות לשאלה היסודית, כיצד זרים יכולים לחיות ביחד, ערים כמו אלכסנדריה הקולוניאלית או הפוסט-קולוניאלית, ערים כמו מרסיי, שכיום יש בה 80 אלף יהודים, אבל יש בה גם 160 אלף אלג'ירים וארמנים ואיטלקים, והם כולם חיים באיזשהו מודוס ויוונדי מעניין, מאפשרים לנו, וגם ההיסטוריה של בלפסט, מאפשרים לנו להסתכל על, על הזירה המקומית באופן מלא תקווה, במובן הזה שעיקרון ההפרדה, אם זה ההפרדה הגזעית בדרום אפריקה, אם זה ההפרדה האתנית בערים מעורבות בישראל, הוא לא, הוא, היא לא הגדרה שאנחנו חייבים לאחוז בה, אנחנו יכולים לשנות. את התקווה הזאת אנחנו נפתח בזדמנות אחרת. תודה רבה לך על השיחה הזאת.